generalmente cuando se hace un documental hay un guión general, pero se edita luego. Según quien lo edita, puede ser according to the verdict. Yes, with the director. Dependiendo del director que lo edita, el film tiene un tinte diferente. Keren זה he or who? He, but it can be both. Karen can be also male and female. Okay, the last film, which is totally different. Well, I brought here films that are dealing with, Jewishness, but because of most of our students are in the age of 25 to 35, many films are dealing with love. Esta es la última película que va a mostrar y como la mayoría de sus alumnas tienen entre 25 y 35 años, la temática de esta película es el amor. But because it's religious society, it gives us an opportunity to see how religious people, such me, are normal, not stereotyped, searching for love like anybody else. And when you see films about searching love, dating, etc., and the people have kippah on their head, it doesn't matter. Everyone is human being. Dice que cuando gente que vive en la sociedad religiosa, como ella, que aún así es gente normal, busca el amor y ve una kippah, aún así todos busca el amor. The name of this film is Hefzi on the Air. El nombre de esta película es Hefzi en el aire. Oh no, the Viv. Hefzi. En el aire. These all the Israeli funds that help the students make the films. Son todos israelíes que ayudaron a hacer la película. לילה טוב מירושלים, אתם מאזינים לתוכנית חפצי באוויר. והרווקים, לאלה שמחפשות את עצמן, לאלה שמתלבטים, לאלה שלבד במיטה ולאלה שביחד. לילה טוב לרגשות האשם ולכאבים. לילה טוב לכל מי שהרמת הטישו שלה גדלה, שהעיניים נפוחות והלב נמצא על הרצפה. כאן חפצי שהייתה איתכם באותה סירה, שחוותה את הכאב ויש לה דרך יציאה. דודו אהרון הטכנאי והמפיק שלי ואנוכי, נהיה איתכם עד השעה 5 לפנות בוקר. תנצלו את זה, תתקשרו. חפצי באוויר. טוב, אז יש את החבדניקי, דנה עם 3 דייטים, שרה, שוב ובריזולה, ופיקוח נפש, זוהר. שרה זה טוב בהתחלה. וכמו תמיד, האמרות. לילה טוב לכל מי שהצטרפה אלינו זה עתה, יום חמישי, יום התסכולים, עוד שבת ואת לבד. כנראה שלא שיננת את האמרות, אבל אף פעם עוד לא מאוחר. דודו, אתה מוכן? אנחנו מתחילים. אם הוא לא רוצה אותך, הוא לא שווה אותך. במקום שיש ספק, אין ספק. אם גבר מאחר היום, הוא יאחר מחר. לאוטובוס מחכים. אם גבר מאחר, ממשיכים. אל תחכי שדברים יקרו, תגרמי להם להתרחש. מספר הטלפון שלנו כאן באולפן 02 5670202 או 1 בסוף. קווים כבר דפוסים, אולי תהיה לכם סייעתא דשמיא ועוד נדבר. אני כאן.
שרה. הוא מקסים. כן. יצאתי איתו כבר איזה 4 פעמים. דיברנו הבוקר וקבענו שנצא הערב, שנדבר בסביבות 8. אני לא יכולה יותר. אני חושבת שיצאתי לי יותר מזה 100 דייטים. אני לא יכולה, אני כבר לא יכולה יותר. את מחכה לבחור שמייבש אותך. בואי נראה, כמעט 12 שעות. מאזינות יקרות, שימו לב, 12 שעות בהולד. זה נראה לך הגיוני לחכות לאחד כזה? אבל הוא אחד כזה שמתאים לו. הוא אחד שלא שם לב לזמן. נגיד, בפגישה הראשונה שלנו דיברנו עד 5 בבוקר, והכיפה שלו לפעמים מקופלת מצחיק על הראש, וזה לא מפריע לו. והוא שוכח להטיל את הפלאפון. מעופף כזה. שרה, את שמה לב מה את עושה כאן? את מספקת לו תירוצים. עם כזה מרחב מחיה שאת נותנת לו, הוא פשוט ימשיך. כל החיים הוא יאחר לך. שרה, גם אני נתתי להם תירוצים. הפסקתי. די, נגמרו התירוצים. רגע, אולי זה הוא. בעצם לא. שרה? שרה? טוב, אני חושבת שהם יוצאים. דבר המפרסם, אני רק מזכירה את הטלפונים שלנו, 02-567-0201 או 2 בסוף, תתקשרו. מזל טוב. רוצים להתחתן, רוצים להזמין את כולם בלי להתחשבן? אולם ברמה שלכם. אנחנו נעשה הכל. חייסים באוויר שלום? שנייה. חפצי, זו זוהר, היא חייבת לדבר עם חפצי, אני מעביר לך. 523, ירושלים. אני פשוט מאוהבת. רציתי להגיד שהמשפט שלך עם הגבר והאוטובוס, שלאוטובוס צריך לחכות וגם לגבר, זה פשוט נכון. ממש תודה. טוב, בואי נדייק. אני לא אמרתי את זה ככה. לאוטובוס מחכים, עם גבר מאחר ממשיכים. זוהר, את כבר כמעט שנה מתצפתת עליו והוא לא מודע לך. זה קשר חד צדדי. את חושבת שאת מכירה אותו בכלל? אני מרגישה שכן, זה רוחני כזה. אנחנו יחד כל הזמן. אנחנו בעצם יחד. אולי הוא פסיכופת חולה נפש. לא, אני מכירה אותו. אני יודעת שהוא אוהב צפרדעים, ומה שהכי חמוד אצלו, שכשהוא אוכל מילקי, אז הוא אוכל כל כך בזהירות, שהוא לא מערבב את הקצפת עם השוקולד. חפצי, מה אני עושה? הוא ראה אותי. התנתקה. תעברי לפרסומות? תישארו איתנו על הקו, מקבץ פרסומות ואנחנו חוזרים. חצי באוויר. תצאו רגע. הגעתם לגיל 30 ועדיין לא עשיתם את ביטוח הרכב? נפלא. כי יש לכם את החברה שבדיוק לכם מתאימה. No risk, של חברת הביטוח הערבית. No risk, 1-800. יש גברים שלא שוכחים. יש לכם את הביטוח לצעירים שמבינים. אתה חמוד. צריך לדעת ולכם. את רוצה ללונדון ולסקי בפירנאים. את בעניין טוסקנה ולטיול ג'יפ בסהרה. אופיר, התוכן שלכם לנסיעה הבאה. רק תשכחו והוא יסדר לכם את הגלובוס. אופיר. טוב, דודו גילה את הסוד. יש לי היום יום הולדת. אני בת 29 לכל מי ששואל. והחלטתי לתת לעצמי מתנה. שים את הדיסק 20 שניות אחרי שאני מסיימת את הקטע.